הגעת לגיל 50, את הולכת ליהנות. זה הזמן לעשות למען עצמך, לחייך. גיל 50 את מטפלת בילדה שבך. את באה לייעוץ, את צריכה לבוא לבעלת מקצוע שהיא מבינה עניין. מה זה אנטי-אייג'ינג? לעמוד מול הציפיות שלך. מה ההתחדשות באנטי-אייג'ינג? איך אפשר לעשות טיפולים עוד לפני הניתוחים הפלסטיים? יש פתרונות לפני הזרקות. יש פתרונות כדי לשלב מכשור טכנולוגיה מקצועית עוד לפני ההזרקות, טיפולי אנטי-אייג'ינג על ידי אולטרסאונד, על ידי החדרה של חומרים כמו חומצה הילורונית, חומצה לקטית. זה הזמן שלך בגיל 50 להיות למען עצמך, למען חייך, בשבילך, וכל בני הבית מאוד מאוד יעריכו את זה, יכבדו את זה ויפרגנו לך כשאת תפרגני לעצמך.